עכשיו, קרינקה, אנחנו הולכים לעלות את המדרגות של רוקי. לא, לא. יש מלא אנשים, זה לא האמת היא, זה נראה הרבה פחות מדרגות מאשר בסרט. והם לא כאלה ביג דיל גם. או שאולי עוד מעט נגיד משהו אחר. לא, פשוט צריך לעלות ולרדת אותם בריצה. כמה פעמים. כן. תכף נסתכל. שימו לב, בדיוק היה פה אחד שהרים ידיים כמו רוקי. אולי הוא יעשה את זה שוב? תכף קרין תעשי? הנה, תכף, הנה הוא עשה זה פה עם הוורוד. תראי איזה יופי. רגע, נסתובב. הופה. זה הסיטי הול. שמש מולנו. רגע, הוא נהנה מזה. יאללה. יפה מאוד.